כאשר יהודי זוכה שעבודת השם היא מרכז חייו, יש לו ברכה במה שהוא עושה. יש לו ברכה גדולה, גדולה, גדולה. שכינה שורה במעשה ידיו. פעם התכנסו חכמי חלם. יש להם צרה גדולה. מה הצרה גדולה? יש להם גשר עובר על הים. והגשר היה שבור ותקול, וכל רכב שני שעובר שם נופל לים, ונהיה סכנה גדולה, ומאבדים את ההכרה, ומתים. אז הם תקסו את מה לעשות, לבנות טיפול נמרץ מתחת הגשר, שכל מי שיפול יפול ישר לטיפול נמרץ, ואז יוכלו להציל את החיים שלו. והם היו בטוחים שהם גילו את אמריקה, מסעו את סוף העולם. אמר להם חכם טיפשים, עד שתבנו טיפול נמרץ, תתקנו את הגשר. אומר הקדוש ברוך הוא, לא אותו יהודי שרץ כל היום פרנסה, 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 מנגן מנגנות של שטות, ושזה דוחק את עבודת השם, והנחת תפילין, ותפילה, ושמירת ברית קודש, ושמירת שבת, ודקדוק במצוות, ושם הכל בפינה, וכל רגע פנים גולש מקומות תפילין, ותמיים, וניאוף, ותועבה, ולשון הרע, ורחילות. אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, אתה רוצה לבנות טיפול נמרץ מתחת הגשר? ומה? אתה עושה סגולות נגד עין רע, וסגולות נגד זה, וסגולות, סגולות, סגולות, עם סגולה. תתקן את הגשר. אם תתקן את הגשר, אף אחד לא ייפול. אם אתה תשקיע את השעתיים שלוש הראשונות של ההשכמה בעבודת השם, קמת, קום לקום בשבע, תקום בארבע בבוקר, לך למקווה, תטבול. תעשה ברכות השחר, תיקון חצות, שחרית בנס, תימד איזה שעה, קצת לפני התפילה, עוד איזה שעה אחרי התפילה, שבע, שבע ורבע לך הביתה, שים יד עם האישה, עם הילדים, תפזר אותם בבתי הספר, תן להם נשיקה יפה, תן להם איזה סוכריה מתוקה, איזה שוקולה, תברך איתם, תברך איתם, שהכל נהיה בתברו, זה בורא מיני מזונות, תן להם חיוך על הבוקר, שמונה, שמונה וחצי, תלך לעניינים שלך, נינוח ושלב ושמח. מי שרוצה אותך יקבל אותך איך שאתה. אתה אומר לכל העולם קודשא בריך הוא מספר אחד, העולם מספר שתיים. אבותיי הקדושים, למשל אבא רבי יורם, זכות להגיד עלינו, סבא רבי חלניה, היו אומרים, גם תראה מיליון דולר על הכביש, לפני התפילה תתכופף להרים אותו. הם היו בכזאת אמונה, לא עושים כלום לפני תפילה. מי מכיר מזה שטיבלח, מי מכיר מזה סיפורים האלו? מקום קבוע, אומר השלה הקדוש על דברי הגמרא, כל הקובע מקום לתפילתו לאברהם בעזרו שלוש קביעויות. קביעות שבית כנסת קבוע, מקום קבוע בבית כנסת וזמן קבוע. מניין שלו בשש, מניין ברבע לחמש, מניין מוקדם. ילד קם בבוקר, איפה אבא? בבית כנסת. בערב איפה אבא? אבא הגיע הביתה מעבודה, התקלח, אכל משהו מילדים, בירך איתם, ישב איתם כמה דקות, יאללה, איפה אבא? הלך לשיעור תורה, הלך לבית מדרש. שעה בבוקר, שעה בערב, אתה יודע מה עשית להם. הילד מבין שמרכז החיים זה התורה של אבא. אז מה אבא עושה משך היום? צריך פרנסה. אדם כזה יש לו ברכה בפרנסה. מה שהוא יכניס, כמה שיוציא, תמיד יש ברכה.